טבעו הטבוני של אדם, טבעו הטבוני של אדם, טבעם הבלתי טבוני של עצמים, סובבים אותו. מה טבעם? מה הם? שואל אדם. קורא אל עצמו, אומר, רעש, רעש, רעש. ש"ג עומד, עטוף ריחות חמים, והאוויר קפוא. ש"ג הולך במעגל, כמו הכל היה אורו. ש"ג עם נשק, וזיכרון פקודות, לבד בלילה, עם כל כוחו, שיעשה כפקודתו. ש"ג משמיע קול קצר בכל כוחו, אומר לעצמו משפט: רעש, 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 רעש.